השקעות בחברה שנקראת ברומטר, מנהלים תיקי השקעות בקרן אמנות וגם קרנות השתלמות ובכל קרן אישיות. בימים כתיקונם אני מתעסק בדרך כלל בקניית גח, מניות, קנייה, מכירה, הפוך. למעשה אם אתם שואלים מה הקשר שלי לשוק הנדל"ן, אז התשובה היא שאין קשר. אף פעם לא מכרתי דירות בחיים שלי. האמת היא שגם אף פעם לא קניתי דירה. אבל במצגת הזאת אני בא לתת לכם נקודת מבט מקרואיסטית על שוק הנדל"ן למגורים בישראל, איך שאנחנו רואים אותו, מסתכלים עליו בכל ועדת השקעות, כי הוא גם משפיע על שוק ההון. כל אחד יכול לקחת את זה לכיוון שבו הוא רואה את זה. ישראל נתונים כלכליים, בישראל יש שם 7.9 מיליון תושבים פלוס 300 אלף זרים. המשמעות של הזרים בשנים האחרונות עדיין לא כל כך ברורה, כי השאלה אם יישארו פה, אם מספר הזרים יעלה, לא יעלה. אם מספר הזרים ימשיך לעלות, אז גם כן ימשיך להשפיע על הביקוש לנדל"ן. אם זוכרו שהיה פה קודם קטלגת הנדל"ן לרמות A, B ו-C, אז הזרים בארץ הולכים לכיוון ה-C. עם בדי. ובגלל זה יש גם ביקושים בשכונות שהן שכונות שהן שוות שכונות מצוקה בשנים האחרונות. נתון חיובי נוסף לביקושים בארץ הוא שיעור הגידול באוכלוסייה, שהוא 1.8% לשנה. שזה משהו שהוא די נדיר בעולם, כי באירופה אנשים יש בקושי ילד וכלב. ופה עושים ילדים, יש פה בין 2-3 ילדים למשפחה, וזה גם נתון שדוחף את שוק הנדל"ן קדימה לאורך שנים. השכר הממוצע בארץ הוא כ-9,000 שקל בחודש, זה קצת פחות. השכר החציוני הוא 5,500, גם זה קצת פחות. ריבית בנק ישראל היא 2%, וזו גם הסיבה שחלק גדול מכם נמצאים. אתם מחפשים אלטרנטיבות, אתם מחפשים מה לעשות עם הכסף שלכם, השקעות בחו"ל, השקעות בנדל"ן בארץ. אם ריבית בנק ישראל הייתה 5-6%, כמו שהייתה לפני 5-6 שנים, אז חלק גדול מהכסף שלכם היה יושב בפיקדונות בבנקים, והוא בעצם היה מהווה את השקלים המיתולוגיים. מאז המשבר ב-2008 הריביות בעולם התחילו לרדת בצורה חדה גם פה, והתוצאה היא ריצה לשווקי האג"ח ושווקי הנדל"ן גם בעולם וגם בארץ. יחס חוב תוצר של ישראל עומד על 76%. היום התפרסמו נתוני הגירעון ל-12 החודשים האחרונים. התוצאה היא שככל הנראה השנה הקרובה ישראל לא תקטין את יחס החוב תוצר, ופעם ראשונה לאחר כ-8 שנים יחס החוב תוצר בישראל צפוי להישאר במקומות לא לרדת. כשמסתכלים על התושבים החדשים שבעצם מצטרפים למדינת ישראל, אז רואים שכל שנה מתווספים כ-140,000 תושבים חדשים כתוצאה משיעור הריבוי החיובי. 140,000 תושבים חדשים מצטרפים מדי שנה, שזה אומר 40,000 בתי אב חדשים שצריכים דירה. שיעור הזוגות שחיים בנפרד הולך ועולה, וגם זה מגדיל את הביקושים לדירות. וישראל התברכה או לא התברכה, תלוי מי שואלים, ביהודים מרחבי העולם שרוכשים דירות בישראל, בעיקר בהרי החוף וירושלים, וגם הם מגדילים את הביקושים לדירות. כפי שציינו קודם, עלייה במספר העובדים הזרים החוקיים והלא חוקיים, או המסתננים, גם הם תרמו את חלקם בשנים האחרונות לשוק הגורים. בפילוח מגזרי, המגזר החרדי והערבי מהווה היום כ-35% מבתי האב החדשים. והוא צפוי להמשיך לגדול, כי אצל החרדים שיעור הגידול באוכלוסייה, שיעור הריבוי באוכלוסייה הוא הרבה יותר גדול, גם אצל הערבים. כבר היום כחצי מהילדים משתייך למגזר החרדי והערבי. ציינו קודם כבר שהעובדים הזרים והמסתיינים יוצרים ביקוש לדירות בעיקר באזורי מצוקה. אם אני מנטרל את הציבור הערבי, חרדי והזרים, אז שאר הציבור צורך מדי שנה כ-25,000 דירות. לעומת בנייה כרגע של כ-40,000 דירות, בקצב בנייה של 40,000 דירות שקצת ירד ברבעון האחרון ל-36,000, אנחנו נמצאים היום בקצב בנייה גבוה יותר מהביקוש לדירות במגזרים. טוב,
יש פה גרף מ-99 עד 2010, אתם רואים בגרף את הקפיצה הגדולה במחירי הדירות ב-2007, שהתחילה ב-2007. למעשה העלייה במחירי הדירות התחילה ב-2005. עד 2005, או יותר נכון, עד 2003-2004, הייתה פה אינתיפאדה בארץ, היה גם את משבר ה-dot-com, שהמחירים תשדשו והיו אפילו נטו לרדת בחלק מהמקומות. מ-2005 המחירים התחילו לעלות לאט לאט, וב-2007 אנחנו רואים פה נסיקה של המחירים. בפרספקטיבה קצת יותר ארוכה, אז הגרף הזה מאשר את מה שאימא שלי אומרת כל הזמן, שמחיר הדירות רק עולים. רואים מ-83 מחיר הדירות בצורה נומינלית, כל הזמן בעלייה, והוויכוח שניתה בימי שישי, זה הגרף נומינלי. אבל אם אני מכניס את הקטע של האינפלציה, אז רואים פה נתון מעניין שלמעשה מחירי הדירות מ-1960 ועד היום, מבחינה ריאלית, לאורך השנים, כמעט ולא עולים. יש נקודות בהן מחירי הדירות עולים קצת יותר, למשל בתחילת שנות ה-70, ואחרי זה יש ירידה מתחת לגרף של המדד. בתחילת שנות ה-2000, בתחילת שנות ה-90 הייתה עלייה חזקה במחירי הדירות כתוצאה מהעלייה הרוסית. הייתה שוב פעם ירידה ריאלית משנת 2000 עד 2007, ומ-2007 שוב פעם אנחנו רואים נסיקה. את הגרף הזה אתם רואים עד 2010, אבל ב-2012 הוא ממש עובר עוד יותר למעלה, כלפי מעלה, ונוצר פער הרבה יותר גדול בין מדד המחירים לצרכן למחירי הדירות. אם הגרף הזה אמין ונכון לאורך השנים, אז אני מניח שבנקודה מסוימת מחירי הדירות יישרו קו עם המדד. וזה הסנריו הטוב, זה החלום של בנק ישראל. בנק ישראל לא רוצה ירידת מחירים של 20-30% שתגרום פה למשבר כלכלי-פיננסי. בנק ישראל היה מעדיף לראות עכשיו שחיקה של כמה שנים של מחירי הדירות, כלומר מחירי הדירות מתייצבים ברמה הנוכחית קצת מעל, קצת מתחת, ולאורך זמן המדדים ישחקו בעצם את העלייה הריאלית במחירים, וישו בעצם הקו המדד וקו העלייה במחירי הדירות יתמזגו שוב. כן. הקו האדום זה המדד. מדד המחירים לצרכן לאורך שנים. זאת אומרת, אם היית מוסיף את הריבית של אג"ח ממשלתי, אז הקו היה יותר גבוה. כן, אבל מה שאני בא להראות פה, שבעצם לאורך שנים, מדד המחירים לצרכן ומחירי הדירות הם אותו דבר. למעשה מחירי הדירות לא עולים מעבר למדד המחירים לצרכן לאורך זמן. כמה שנשמע לפעמים מוזר. כן, אבל מה שאני אומר, זה אם היית מוסיף את הריבית, הריבית הריאלית. אם היית מוסיף את הריבית הריאלית, אם היית קונה אג"ח ממשלתי, זה מתקרב. עם אלטרנטיבה. אז היה יותר גבוה. אני לא באתי לקרוא לכם אג"חים, למרות שביום אני מתעסק בזה, אבל... לא, זה לא עניין של לקנות למכור, רק שנבין. כי מי שמשקיע באג"ח, הוא לא מקבל רק את המדד. נכון, הוא מקבל גם ריבית. אבל מי שמשקיע בדירה מקבל שכירות. נכון, מי שמשקיע בדירה מקבל שכירות. השכירות מקזזת את הריבית. אני מדבר פה כרגע על מחירי הדירות. מחירי הדירות לאורך שנים, באופן ריאלי, לא עלו מ-1960 או שעלו באחוזים בודדים. אם מסתכלים על נקודות ספציפיות מסוימות, נכון, שמי שקנה בסוף שנות ה-80, אז הוא ראה רווח ריאלי אדיר כתוצאה מעליית מחירים, כתוצאה מעלייה מברית המועצות. ומי שקנה כמובן ב-2007, שוב פעם עשה רווח הון אדיר כתוצאה מעלייה במחירי הדירות. אבל מי שישב על אותה דירה לאורך 30-40 שנה, לא ראה רווח גבוה יותר ממדד המחירים לצרכן במחיר הדירה הספציפי, לא כולל השכירויות. בהרבה מובנים זה דומה לאג"ח, דירות דומות לאג"ח, כי גם באג"ח יש את מרכיב הריבית שהוא בעצם השכירות, ויש את מרכיב הרווח הון. אם קונים אג"ח לטווח ארוך, אז מן הסתם התשואה שם היא גבוהה מאוד, ולאורך שנים התשואה יורדת, ולכן נוצר רווח הון. אז יש פה איזשהו סוג של דמיון בעניין הזה. מדדי השוואה העולמיים, יש כמה מדדי השוואה שאפשר להשוות בהם את השוק המקומי, שוק הדירות המקומי לשוק הדירות העולמי, וגם אפשר להשוות את שוק הדירות המקומי היסטורית למה שהיה בעבר. אחד מהם זה מספר חודשי עבודה על מנת לרכוש דירה, השני זה שיעור התשואה ברוטו הנכס. אחד מספר המשכורות נתון לרכישת דירה, אז יש לנו פה גרף מ-1990 ועד 2011, אפשר לראות שבשנות ה-90, לפני העלייה מברית המועצות, מספר המשכורות שהיה צריך זה היה באזור ה-79 משכורות. אחרי זה, זה עלה לכיוון ה-100. בתקופת האינתיפאדה זה ירד שוב פעם לכיוון רמות של 89,
אנחנו עכשיו עוסקים בכיוון ה-130 ואפילו יותר. יש עם זה בעיה, כי תלוי איפה מודדים את זה. אם מודדים את זה בתל אביב, אז המספרים כבר מגיעים ל-170-180, אם הולכים ומודדים את זה בדבריה, אז המספרים הם 70-80, זה משתנה ממקום למקום. יש עוד בעיה, שגם תלוי ברמת השכר באותו אזור. ברור שאם אני אשווה את השכר הממוצע של תושבי דבריה לעומת מחיר הדירה, אז התוצאות יהיו אחרות לגמרי. ואם אני אשווה את השכר הממוצע של תושבי שכונה מסוימת בתל אביב למחיר הדירה באותה שכונה, אז הנתונים יהיו שונים לגמרי. זה נתון כללי לכלל המשק, אבל זה מה שיש. אם מסתכלים בפרספקטיבה של סוג הדירה, אז רואים שגם בדירות, גם בדירות הקטנות מ-2007 ועד היום, מספר החודשים לרכישת דירה עלה מ-88 משכורות ל-127, בשלושה חדרים זה עלה מ-101 ל-133, בארבעה חדרים מ-124 ל-145, זה בדירות חדשות. גם בדירות, גם בדירות יד שנייה, מספר החודשים עלה כמעט כ-30%. עכשיו מסתכלים בפרמטרים בינלאומיים, אז מאז ומתמיד מחירי הדירות בישראל ביחס לשכר היו גבוהים יותר, אבל אפשר לראות שבשנים האחרונות הפערים האלה אפילו התחדדו. בישראל, בארצות הברית, בעקבות המשבר בשנים האחרונות, אז מספר המשכורות ירד. בבריטניה הוא נשאר יחסית יציב. במקומות אחרים בעולם, קנדה קצת עלייה, באירלנד יש ירידה, אבל בכל המקומות האלה מספר החודשים לרכישת דירה נמוך בצורה משמעותית מהשוק הישראלי. השוק הישראלי במובן הזה הוא שוק יקר, אבל הוא תמיד היה יקר, זה לא משהו שהוא חדש לשוק הישראלי. כל הזמן מדברים פה על ניסיון להביא למצב שמספר החודשים לרכישת דירה ילך ויקטן וירד. אבל גם בפרספקטיבות, למרות שהפרספקטיבה פה היא מ-2007, גם בפרספקטיבות היסטוריות ארוכות, שוק המגורים הישראלי הוא יקר בפרמטר הזה. עד כאן יש שאלות? זה 8 שנים. ארצות הברית נמצאת בחצי, לא, חצי לא, אבל בסדר, אבל אוסטרליה נחשבת יקרה. אוסטרליה לא עלתה, אבל מאוד ב-10 שנים לא הייתה איזה קפיצה. נכון, בדיוק. אוסטרליה קפצה, ב-10 שנים האחרונות קפצה מאוד. נכון. לא נראה לי... אני גדול את הארטון הזה, זה הנתונים שאני קיבלתי. אוי, קפצה. פשוט הייתי שם כמה שנים, לפני הרבה שנים, ואני זוכר את המחירים, והסתכלתי על המחירים לא מזמן, שזה עולם אחר. זה קפיצת... בהשוואה בין ישראל לבין ארצות הברית, למה שקרה פה בשנים האחרונות, אז הקו האדום למטה זה הקו של ארצות הברית. רואים שמ-2000 עד 2005 מספר המשכורות לרכישת דירה עלה שם בגלל בועת הנדל"ן בארצות הברית, אבל גם שם הם התחילו יחסית מרמות מאוד נמוכות. הם חזרו לרמות הנמוכות האלה. אצלנו גם בשנת 2000, שהייתה שנה של שפל בשוק הישראלי, שנה של מיתון, מספר המשכורות לרכישת דירה היה יחסית יותר גבוה מארצות הברית, והפער שנפתח בין ישראל לבין ארצות הברית הוא פער ענק. בשוק ההון, אם מדברים על ארביטראז' או על משהו כזה, אז יש פה מצב שהוא נראה לטובת השוק האמריקאי. היה פה בחור קודם שאני ארביטראז'. תשואה ברוטו לנכס. אז במצגת הקודמת דיברו איתכם על נכסים A, B ו-C. באופן כללי בישראל נכסים A, הייתי אומר זה יותר הערים המרכזיות או העיר המרכזית שזה תל אביב. התשואות היום בתל אביב הם באזורים הטובים, באזור ה-3%, אפילו פחות מזה, קצת יותר, קצת פחות. באזורים הפחות טובים בישראל התשואות מגיעות לאזור ה-5%. אם הולכים למקומות יותר גרועים, דימונה, מגיעים גם ל-5.5 ו-6, אבל אלה הצורות בישראל לאורך זמן, הם אף פעם לא היו גבוהות יותר, כמו שראיתי לפני זה בארצות הברית, שם מדברים על צורות של 5-7. תמיד הצורות פה בארץ היו צורות יחסית נמוכות לנדלן המקומי, וזה כנראה גם בגלל העדפה של הישראלים באופן מובהק לרכוש דירות מאשר לשכור דירות. מדדי השוואה ענפים, היה דירות במשק, לפי שאנחנו רואים פה בגרף, מ-2007 מלאי הדירות במשק המשיכה עוד, אתם לא רואים פה את המשך הגרף, אבל מלאי הדירות במשק מגיע כבר ל-20,000 דירות.
הייתה אמנם ירידה בחודש האחרון, ירידה מינורית מ-21 ל-20,370, אבל מ-2009 יש עלייה הדרגתית במלאי הזה. בשנים שלפני המשבר ב-2008 הייתה ירידה מסיבית במלאי הדירות למכירה, וזאת כתוצאה משיווק מאוד נמוך של מינהל מקרקעי ישראל. עם התחלת הדיבורים על בועת נדלן או לא בועת נדלן ב-2009-2010, המינהל התחיל לשווק באופן מסיבי יותר דירות, והקבלנים התחילו לבנות. כרגע אנחנו עדיין לא רואים איזושהי השפעה על המחירים בארץ, אמנם המחירים נעצרו בשנה האחרונה באופן יחסי, אבל המלאי הזה עדיין לא גרם לירידת מחירים משמעותית. אז הקו החום, הקו החום זה שהוא ממוצע נע? כן, הוא ממוצע נע. התחלות בנייה של דירות חדשות ביוזמה פרטית הגיעו ב-2011 מעל 40,000 דירות, הם היו בשפל בשנים, בין השנים 2004 עד 2007, באזור ה-30,000. אם אתם זוכרים, ציינו בהתחלה שהמשק הישראלי צריך בערך כ-40,000 דירות בשנה. נוצר פער בין השנים האלה של קרוב ל-30,000-40,000 דירות, 10,000 דירות בכל שנה. הפער הזה התבטא בריצה של מחירי הדירות ב-2007 עד 2011. בשנתיים-שלוש האחרונות כבר מספר הדירות, מספר התחלות הבנייה עובר את ה-40,000, והוא קצת מתחיל לסגור את הפערים האלה, עדיין לא באופן מספק. באופן כללי, בשנות ה-90, עם העלייה מברית המועצות, היו שנים שבנו בהם גם 60,000 דירות בשנה. התחלות בנייה של 60,000 דירות. ההתחלות בנייה האלה יצרו מצבים שבסוף שנות ה-90 באזורים מסוימים, כמו בבאר שבע, ועוד מקומות כאלה ואחרים, נוצרו עודפים גדולים של דירות, ובמקומות האלה אפילו היו ירידות מחירים נומינליות. לאו דווקא לא ריאליות, כפי שהראיתי בגרף הקודם, היו ירידות מחירים של 20 ו-15 ו-20 ואפילו יותר. כרגע אין מלאי כזה של דירות שייצור את זה, ואין התחלות בנייה מספיקות שייצרו ירידות מחירים ברמות האלה. מה זה יוזמה פרטית? יוזמה פרטית זה קבלנים. יש יוזמה ממשלתית, שזה הממשלה בונה עמידה, דרך עמידה, או כל מיני חברות כאלה ואחרות. יוזמה פרטית זה בנייה של קבלנים. הנתון הזה מראה מספר הדירות בבנייה כרגע במשק. נכון להיום, ל-2012, מספר הדירות כרגע בבנייה הוא מעל 80,000 דירות. אני לא יודע אם שמעתם, אבל בימים האחרונים יש כאלה שטוענים ש-2013 תהיה אולי שנת המפנה בנדלן המקומי, ואחת הסיבות היא ש... לבנות דירה לוקח בערך משהו בין שנתיים לשלוש שנים. כרגע בבנייה יש 80,000 דירות, וחלק גדול מהדירות האלה התחילו בבנייה שלהם ב-2009-2010, ולמעשה הן צפויות להגיע לשוק ב-2013. אם הנתון הזה נכון, אז אנחנו נראה בשנה הקרובה עלייה משמעותית במלאי הדירות. אם הוא יחצה את הקו ה-22, 23, 24 אלף, אז יכול להיות שיתחיל להיות פה לחץ כלפי מטה של בחלק מהמקומות לגבי מחירי הדירות בישראל. השקף הקודם היה מספר אחר. השקף הקודם? למה אין מספר אחר? התחלות בנייה זה... זה התחלות בנייה, והשקף הזה מתאר את מספר הדירות בבנייה. התחלות בנייה זה התחלות בנייה בכל שנה. מלאי הדירות בבנייה זה סך הדירות כרגע שנבנות במשק. סך הדירות שנבנות כרגע במשק הוא מעל 80,000 דירות. יש לי שאלה. אתה אומר שב-2013 הדירות שהתחילו לבנות ב-2010 יגיעו לשוק. יגיעו לשוק, אבל הדירות שכבר נמכרו, זה לא מלאי. אז זהו, זה חלק... זה נכון מה שאתה אומר. מה שאתה אומר מאוד נכון. חלק מהדירות שב-2010 הדירות שנמכרו, השאלה מי קנה אותן. האם קנו אותן אנשים שרוצים לגור בדירות האלה? או האם קנו אותן משקיעים שרוצים למכור את הדירות האלה? אם הדירות האלה נרכשו על ידי משקיעים, אז אנחנו צפויים לראות ב-2013, אם החלק היחסי מהמשקיעים הוא גבוה, אנחנו נהיה צפויים לראות ב-2013 לחץ מסוים של מחיר הדירות, כלומר שמוכרים משקיעים שרוצים למכור את הדירות. אם רוב הדירות האלה נקנו על ידי אנשים שמעוניינים לגור בדירות האלה, אז... אבל מול משקיעים יש סוחרים, השאלה כמה יש, כמו שאמרת, 40,000 בשנה שצריכים וכמה בונים, זה צריך להיות. אם אני מסתכל על זה לדעתי, לא יהיה פה לחץ, לא הולך להיות פה לחץ גדול מדי כרגע, אם לא ישתנו הפרמטרים במשק, אם הפרמטרים במשק יישארו אותו דבר, ושיעור האבטלה במשק לא יעלה,
והצמיחה תמשיך להיות באזור ה-3%, הפרמטר הזה של ה-80,000 דירות לא יגרום לזעזוע דרמטי. אם יהיה פה שינוי גיאופוליטי ושינוי כלכלי משמעותי... אם הבורסה יכולה להשפיע. הבורסה היא קשורה. הנפילה של היורו יכולה לא להשפיע. אם הנפילה של הבורסה, אז רצים לדירות. תראו, אם המשק הישראלי ישנה כיוון בשנה הבאה, כמו שנניח קרה בשנת 2000, ואנחנו נעבור פה מ-3% צמיחה למצב של 1% צמיחה או 0% צמיחה, והאבטלה פה תעלה ל-9%, ויקרו פה עוד כל מיני דברים רעים ואחרים, אז לדעתי ה-80,000 דירות האלה יש להם, יהיה להם משקל רב בשנה הבאה. אם זה לא יקרה, ואנחנו נראה פה צמיחה של 3-4% ואבטלה באזור ה-7%, אז כמו שאומרים שוק ההון, ישתו את זה. עוד מדדי השוואה היסטוריים זה עליית המחירים מול עליית השכר הממוצע. גם לאורך שנים, השכר הממוצע מול עליית מחירי הנדלן די היו רצים ביחד. מ-2007 שוב פעם נפתח פער, והמחירי הדירות עלו הרבה יותר מהשכר הממוצע, נוצר איזשהו פער שאמור מתישהו בעתיד להיסגר. ושוב פעם אני חוזר על הפנטזיה של בנק ישראל, שהציפייה שלו היא שבשנים הקרובות מחירי הדירות התייצבו בנקודה שהיא היום קצת יותר, קצת פחות. המדד ישחוק את המחירים האלה, והשכר הממוצע יעלה קצת כלפי מעלה, כך שבסופו של דבר, שני הקווים האלה יפגשו אחד את השני בנקודה קצת יותר גבוהה. השכר יעלה למעלה, אמרת? השכר הממוצע. או שלא. אם בעוד 10 שנים מהיום, השכר הממוצע לא יעלה, אנחנו נהיה במצב לא טוב. לא, אני אומר, אחד הדברים שאתה רואה, שאחד הסיבות שהשכר הממוצע הוא הולך לפלטו. השכר הממוצע לאורך זמן עולה. תסתכל על כמה שזה בשיפועים. הוא עולה דווקא, הוא עולה, הוא עולה לאט, אבל הוא עולה. אמרתי שהשאיפה של בנק ישראל היא שמחירי הדירות בנקודה הנוכחית, מחירי הדירות יתייצבו, השכר הממוצע יעלה, מדד המחירים יעלה, ובמצב הזה, זה המצב האידיאלי מבחינת בנק ישראל, מאשר לקבל פה משבר פיננסי של מחירי נדל"ן שצורכים ב-20-30%, ובנקים עם לקוחות בעייתים שלא מצליחים לשלם את המשכנתא. ודבר אחרון שעוזר להסתכל על מחירי הנדל"ן זה מדד בנק משכם. בנק משכם מפרסם אחת לחודש מדד ששווה לעקוב אחריו, הוא מפורסם באינטרנט. המדד הזה לוקח מספר פרמטרים, הוא לוקח את השכר הממוצע במשק, את שיעור האבטלה ואת החזר ההלוואות החודשיות. השכר הממוצע במשק זה די ברור, אם השכר הממוצע במשק עולה אז משפיע לחיוב על היכולת לרכוש דירה, לקנות דירה. ככל ששיעור האבטלה הוא יותר קטן זה גם משפיע על היכולת לרכוש דירה, משפיע חיובית. וככל שהריביות שמשלמים על המשכנתא גבוהות יותר, זה כמובן מרע את מצב רוכשי הדירות. המספר שמוציא בנק משכן אחת בחודש, המשמעות שלו היא ככל שהמספר הזה גבוה יותר, מצב רוכשי הדירות טוב יותר. עד 2008 מצב רוכשי הדירות הלך והשתפר, כשאנחנו מסתכלים על הנתון הזה, משנת 2004 עד 2008, מצב רוכשי הדירות הלך והשתפר כל שנה. משנת 2008, למרות שהריבית על ההלוואות ירדה בצורה משמעותית, מצב רוכשי הדירות הולך ונהיה גרוע יותר. ריבית ההלוואות למשכנתאות מ-2008 עד היום, ב-2008 הייתה באזור 4.6%, היא ירדה ל-3.1% היום. והנתון הזה לא עזר למדד להשתפר, ההפך, בגלל שהמחירים עלו בצורה יחסית חדה, אז מצב רוכשי הדירות בעצם רואה בשנים האחרונות. יש עוד נוספות?